זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שרה בק, שלום. אהלן, מה קורה? מעניינים? אתם יודעים שאנחנו הולכות להיות כאן וללוות אתכם בכל שני עד רביעי. מה עכשיו? איך העמדה פה? אהבת? נחמד. נישה נחמדה? קורים כל מיני דברים מעניינים. קורים כל מיני, תראי פה הרבה דברים שקורים. המון דברים מעניינים. תראי פה הרבה דברים שקורים. זה דבר. אנשים עוברים וזה. כן. חברי כנסת מספרים לך רכילות מהישיבת סיעה, זה נחמד. אוי, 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 תשמעו, הכנסת רוכשת. תשמעי. ככה, קודם כל, השר הנגבי תכף יהיה איתנו, יש לנו כמה דברים לדבר איתו. צריך להגיד, חברת מודרנה מדווחת 94% הצלחה בניסוי שלה. זה באמת, האמת שאנחנו מחכים לזה בכזה קוצר רוח. כן. מרגישה שאנשים קצרי רוח באמת. כן. כלומר, יאללה, תביאו כבר את הדבר הזה. מצד שני, לא להיכנס לשעננות. בכלל לא. כן. אנחנו, הנה, אנחנו נשמור. כן. זה שאנחנו לא צריכות לשים מסכה, זה לא לטובתנו, אבל בסדר. ונתניהו הצליח להביא את פייזר, מודרנה. ועם מודרנה יש לנו הסכם קודם. כן, אנחנו. כן, ואז כל מיני, את יודעת, ראיתי בין כספיטים כאלה וכל מיני כאלה שצחקו על נתניהו ואמרו, נכשלתם בהכל, נכשלתם בהכל. אז הנה, עם מודרנה יש הסכם מוקדם לממשלת ישראל, ואנחנו לא יודעים מה יהיה עד ינואר, ובעזרת השם. כן. אני רק רוצה להגיד לך משהו, זה שמודרנה עכשיו אומרים שהם כמעט הצליחו וכולי, גם את זה צריך לקחת ברבון מוגבל. 94%, אבל נכון. לפעמים אבל זה יחסי ציבור, הצלחנו, ואחר כך שאתה בודק, אתה אומר, רגע, הם לא בדקו את זה, והם לא בדקו את זה. ה-FDA לא נתן אישור לאף אחד. כן, בדיוק. וצריך להבין שעד אזור ינואר-פברואר, הערכה היא שיהיו כבר כ-20 חיסונים שלפי הטענה יהיו אפקטיביים. אז צריך להמתין. לא, אבל הם לא יהיו עוד מסחרים. גם אפילו פייזר אומרים שעד קיץ, יוני, 2021, אין להם. נכון, אבל ההערכה היא שפייזר, החיסון יגיע לפה בינואר, אנחנו לא יודעים עוד מה יהיה עם מודרנה, אבל זה חדשות טובות. תגידי, יצא לך להציץ בנאום של דינה זילבר? יותר מלהציץ. מה הרגשת? קראתי את הנאום הזה אולי 3 פעמים. ונשמטה לך הלסת? ואני ממליצה לכל אזרח שהדמוקרטיה חשובה לו לצפות בנאום של דינה זילבר. היא פוליטיקאית שלא נבחרה מעולם. נכון. היא פוליטיקאית שמעולם לא העמידה את עצמה לבחירה. אבל היא מרשה לעצמה לבקר את נבחרי הציבור, להביע דעה כאחרונת הפוליטיקאים, היא המקום שלה ברשימת מרץ, לא במשנה ליועץ המשפטי לממשלה בתפקיד הזה. זה בדיוק מה שרציתי, אין לי שום בעיה עם בן אדם שמבקר את נבחרי הציבור. ברור שלא. בסדר גמור, דעה שלך הכל בסדר. גברתי, כל עוד את עובדת במשרד המשפטים, הדעות הפוליטיות שלך לא אמורות להיות מעניינות, אבל ההרצאה הזאת והנאום הזה היו כל כך חשובים, כי הם חשפו כמה יש מפלגה פוליטית בתוך המשרד המשפטי. כן, עכשיו היא גם דיברה על פייק מנהיג, אנחנו מבינים למי היא התכוונה. דבר אחד היא לא אמרה. על האו שאמר דינה זילברג ושי ניצן תופרים אותי. עליו היא לא דיברה. כן. זה מעניין. זה המוסר הכפול. עכשיו, מה שהכי מטריד אותי בכל הסיפור של זילבר, שהיא מבינה משילות יותר טוב מנבחרי הציבור שלנו. היא יודעת, והחברים שלה יודעים מה זה משילות. תמיד זה ככה. כלומר, יש את האמת שנמצאת בצד אחד, וכל השאר זה כל מיני חוסר המודעות. כן, אבל הם יודעים איך להתנהג. חוסר המודעות לעובדה שיש עוד אנשים עם עוד אמת, שהתחושה הזאת שהאמת היא אצלי, ואני בצד הנאור והמואר שאסביר לכם החשוכים והטיפשים, איפה האמת? זה הדבר שבעיניי הוא כל כך היה בולט. כן, אבל מעבר לזה, היא יודעת מה זה משילות והיא יודעת איך להתנהל עם משילות. נבחרי הציבור שלנו לא מבינים את המשחק כמו שהיא והחברים שלה מבינים. וזה מה שמדאיג אותי בסיפור הזה. כלומר, הם ילכו עם המשילות עד הסוף. הם יודעים איך לשחק את המשחק. את יודעת מה? בואי נראה קטע מהנאום למי שלא הספיק. לפעמים, כדי לא להודות באמת המצערת של היעדר מנהיגות או חוסר יכולת אישית, מפעילים את הוינטלטור המפזר את האשמה לכל עבר, או אומרים, למדינה יש בעיית משילות. זה שהנושא הזה קיבל כותרת של ספר, זה חלק מהבעיה בעיניי. במקום לעשות משהו, לגלגל אחריות. במקום להתמודד עם קשיים, עם השלכות, עם יתרונות וחסרונות, עם המחירים שישתלמו מחר מבחירת המדיניות של היום, במקום להסתכל פנימה, מסיתים את המבט ומכוונים אצבע מאשימה החוצה. היי, תראה שם ציפור, כמו שהיינו אומרים כשהיינו ילדים, כדי להסיט את תשומת הלב של הזולת הרחק מאיתנו. אומרים היום, היי, תראה שם פקיד. מייצרים מציאות מדומיינת לחלוטין של מדינה עמוקה,
או של פרקליטות שבתוך הפרקליטות, או של מדינת פקידים חורשי רב המסתרים המתכננים הפיכה שלטונית. תוסיפו קצת דם לכינוח הדבש, ויש פה קאמבק מפואר עם טוויסט של הפרוטוקולים של פקידי ציון. בניגוד לשורה, בשיר של ארקדי דוכין, עכשיו אני כי ההוא הלך, אף פעם זה לא אני, תמיד זה ההוא. תרבות של חיפוש אשמים במקום של נטילת אחריות. הפטריוטיות היא מפלטו של הנבל, אמר סמיול ג'ונסון בחיבורו הפטריוט מ-1774. ושיח המשילות הוא לפעמים מפלטו של הפייק מנהיג. טוב, אז זו זילבר, ומה נאמר? אמרנו, הם יודעים לנהל את הנבחרי הציבור שלנו קצת יותר טוב מנבחרי הציבור שלנו. מצטרף אלינו שר התיישבות צחי הנגבי, שלום. שלום, שלום. אז אנחנו נדבר תכף גם על ענייני התיישבות ופוליטיקה, אבל קודם התייחסות שלך לנאום של דינה זילבר. אני חייב לצפות בערוץ 20, כי אתמול התעסקתי בכדורגל, וישראל נגד צ'כיה, לא צפיתי. לא ראית את הדברים של זילבר? ראיתי ברשתות החברתיות. מה? אתה העדפת כדורגל על ערוץ 20? לא רק על ערוץ 20, על כל הערוצים. לא, השאלה שלי... קודם כל, המשפט אני חייב לצפות בערוץ 20, הוא משפט נכון תמיד ובכל יום. נעשה אותו לפרומו של ערוץ 20. בדיוק. אתה אמרת את המשפט כדי להיכנס לפרומו, אבל באמת, הנאום פוליטי לחלוטין, כן? זה מה שהבנתי שוב, עדיין לא הזנתי. דיברה על פייק מנהיג, דיברה על תהליכים של משילות. אוקיי, אז אני אצפה, אני לא רוצה להגיב לי ששמעתי, אבל אני מבין ש... זה בשלהי כהונתה, אז כנראה שזה הכל בסיום. אגב, היא אמרה את זה גם לפני שנתיים, דברים לפי דעתי כבר יותר חמורים. נעבור לנושאים שלשמוע מי. לא, אבל בכל... הזמנתם אותי כי הייתם צריכים לעדכן אותי. נדבר על זה, אבל בכל זאת אנחנו רואים, אבל אנחנו רואים הרבה פעמים פקידי משרד המשפטים, שבשלהי כהונתם, תוך כדי כהונתם, אחרי, למשל, אנחנו זוכרים את טליה ססון, פשוט מביעים את עמדתם הפוליטית בלי שום בעיה, גם מחנכים את הפוליטיקאים. שר, אין שום בעיה שאנשים אחרי כהונתם יביעו עמדה פוליטית. ברור. הם אזרחים בישראל, וזה יכול להיות שזה משליך לאחור על החלטות שהם קיבלו וכו' וכו'. אבל בוודאי שבתקופת כהונה, עובדי מדינה צריכים לכבד את העובדה שהם לא הנבחרים. הם חייבים לממש את מדיניות הממשלה, והם יכולים להתפטר אם מדיניות הממשלה לא מוצאת חן ביניהם. זה עדיין זכות שקיימת גם לעובדי מדינה. נבחרי ציבור יכולים לפטר אותם? לא רק שהם יכולים, אנחנו יודעים שבתקופת השר ליבאי, שאותו אני החלפתי כשר המשפטים, הוא פיטר את פליה אלבק, שהיום רוב הציבור לצערנו לא יודע על פועלה, אבל פועלה היה מדהים למען ההתיישבות ולחיזוק האחיזה שלנו בארץ ישראל. זה לא מצא חן בעיני אדם, הוא ייצג השקפת עולם אחרת ולא היה לו שום נקיפות פצמון, ככל הזכור לי, להיפרד ממנו. אז איך זה אפשרי? אז מה הבדל בין נבחרי הציבור שלה? על הליכוד בשנים האחרונות שלא עשו מספיק כדי בעצם לשנות את ה-DNA אולי. כנראה שהעם לא חושב כך, כי העם בוחר בליכוד פעם אחר פעם, אז כנראה שהוא בחשבון הכולל מקבל גם את הדברים החיוביים וגם את השליליים. בוודאי שצריך להפגין משילות, ואני חושב שראש הממשלה נאבק על הנושא הזה תקופה ארוכה מאוד. אתה יודע, יש ביקורת על האמירה שאמרת עכשיו, כי אומרים שראש הממשלה לא עושה מספיק בתחום המשפטים ספציפית. וגם, ודווקא עם האנשים ששמו מחל בקלפי, מצפים מכם כן להתנהל מול אותם פקידים שמתבטאים ככה. זו דעתי, אולי אני טועה. רגע, אני חושב שדעתך נכונה. זה מה שהם מצפים. אבל אני סומך על ראש הממשלה שידע לעשות את הדברים, הוא עשה אותם בכל הדברים הבאמת חשובים לחיינו, וזה אחד הדברים החשובים לחיינו. היכולת של ממשלה לתפקד בלי שמקלות בגלגליה ינעצו על ידי עובדי הציבור. יכול להיות שזה יהיה הנושא בממשלה הבאה? זה לא יכול להיות בממשלה שהיא ממשלת אחדות, אנחנו יודעים שזה המחיר שהיה לנו בשעתו עם משה כחלון, שלמעשה התנה את השותפות איתו, לכך שלא טיפול שערה משערותיהם של השופטים וכו' וכו'. אני מקווה שתהיה ממשלה לאומית, ואז אם לא נעשה דברים כמו שצריך, אז באמת אפשר יהיה לבוא אלינו בטענות אמיתיות. טוב, בוא נדבר על גבעת המטוס. אישור יחידות, בעצם המכרז יצא לדרך. אחרי שנים, כל כך הרבה שנים. המון שנים. הוא קו להערכתי לא מטעמים מקצועיים וענייניים וממלכתיים, אלא באמת מתוך חששות שהיו בעבר לממש את הרעיון הזה, שהוא עומד בסתירה לרעיון חלוקת ירושלים ומדינה פלסטינית וכל הדברים שיש כאלה שעדיין חולמים עליהם.
ולכן היום זה אחד הימים הטובים למי שמאמין שלעולם לא תקום ריבונות פלסטינית בירושלים ויהודה ושומרון. איך תראה ההתיישבות? איך תראה ההתיישבות בתקופת ביידן? היא לא תשתנה. יש מה שנקרא הפור נפל. העובדות נקבעו, יש היום למעלה מחצי מיליון תושבים יהודים ביהודה ושומרון. תוכניות כפי שאני רואה אותם ומנסה לקדם אותם היום במשרדי, הם להגיע למיליון, מה שנקרא תוכנית המיליון, חצי מיליון זה נפלא, כפול, זה יותר טוב. אז איך עושים את זה? אני חושב שלביידן יהיה יותר קל. גם עכשיו לא כל התוכניות רצות, זה הולך קשה, אני מניחה שבשלטון אמריקאי אחר ממה שאנחנו רואים, זה יהיה עוד יותר מורכב. כן, לביידן, אם הוא רוצה סולם של לרדת ממנו ולא להתחיל להתכתש איתנו כמו שהיה בתקופת אובמה, וגם הוא נטל בזה אז חלק, כל מרפסת מה שאמרנו שפותחים בירושלים, אז יש לו למעשה הסכמה ישראלית-אמריקאית שאמורה לחייב גם את הממשל שלו. הסכמה שבונים רק בשטחי המתאר של היישובים. ויש שם מספיק שטח באמת להגיע לחזון המיליון. אם הוא ירצה לחזור לאחור, סיפר לי בשעתו ראש הממשלה שהוא חזר מפגישתו עם אובמה הראשונה, וזו הייתה פגישה מאוד מטלטלת, כי אובמה אמר לו באותה פגישה את הביטוי של אחר מכן, אפילו הילרי קליטון חזרה עליו בפובי, not one brick, לא לבנה אחת, לא בשילו, באופרה, בבית אל, זה בירושלים. כן, בירושלים. אז אלה ימים קשים שחלפו, ואני מאמין שהם לא יחזרו. צריך להכין ריבונות כדי שיהיה אפשר להגיע למיליון מתיישבים בלי בעיה? אין מושג כזה בלי בעיה, גם התיישבות בנגב היא קשה ובגליל היא קשה, ויש המון בירוקרטיות, ויש לצערנו גם החלטה של ממשלות ישראל לדורותיהן לא לבנות יישובים חדשים מטעמים כלכליים של התשתיות וכו' וכו', ועד שאנחנו מצליחים לחלץ יישוב חדש, בין אם זה בגלבוע, מיטל, עכשיו שעלה על הקרקע, ובין אם רמת טראם בגולן ובין אם בגליל, זה מחייב התמודדות עם המון המון אילוצים. קל וחומר ביהודה ושומרון, אבל נגיע למיליון הזה, אני מאמין, במהלך העשור הקרוב. תגיד, יש התיישבות צעירה במדינת ישראל, מקומות, אדמות מדינה, המדינה העלתה את אותם משפחות לקרקע, מדובר בעשרות משפחות בכל יישוב, וממשלת ישראל לא מכירה ביישוב, לא מאשרת את היישובים האלה בעצם, והם מתנהלים שם בלי תשתיות בסיסיות, בלי חשמל, בלי מים, לפעמים בלי מדרכות. אנחנו יודעים שניתן אישור ליישוב עמיחי בבקעת הירדן לפני הבחירות, אבל אותם יישובים, מה יהיה אלה בגורלם? כלומר, מדובר בהחלטת ממשלה בלבד. אוקיי, אז זה באמת האתגר שלי ושל משרדי. עד היום לא היה משרד להתיישבות, 72 שנים, ונושאי ההתיישבות טופלו, אבל טופלו בהרבה מאוד משרדים, ולא היה אדם או משרד שלוקחים על עצמם את האחריות הכוללת. העובדה שהממשלה עשתה זאת מלמדת שהיא מבינה שהאתגר הזה הוא קשה יותר מאתגרים אחרים, ושם צריך לתת היום מאמץ מיוחד. הייתי בעמיחי לפני זמן קצר מאוד לראות איך הצעירים האלה באמת מקימים יישוב יש מאין, ככה גם במקומות אחרים. ומה שגיליתי, אני תמיד עסקתי בהתיישבות, אבל לא גיליתי את הדמויות שהיום מקדמות את הנושא הזה. בחורה בשם תיראל כהן, חברת מקדמה. כן. ובחור מדהים בשם מתן דהן שעושה את זה בנגב. חילונים, דתיים, ויואל זילבר. אבל השאלה היא כזאת, השאלה היא כזאת, בדיוק, זאת החלטה. הרי אנחנו ראינו את חוק קמיניץ עכשיו, כן, שבוטל. ובסופו של דבר, מדינת ישראל בעצם אומרת, הקמתם יישוב, אנחנו לא נאכוף, אנחנו נאפשר את זה, אנחנו לא ניתן כנסות וכו'. ופה יש מתיישבים שבעצם הרבה פעמים בתמיכת המדינה, אבל ולפעמים זה לא מספיק, והם נמצאים באמת בצורת חיים א' לא מספיק נאותה, ובטח אחר כך הם מתמודדים עם בעיות משפטיות, ואם תהיה החלטה ברורה של ממשלת ישראל, כמו שאנחנו ראינו עכשיו את ההחלטה של היועץ המשפטי לממשלה, מצבם המשפטי והפיזי יהיה הרבה יותר טוב. מסכים, אין לנו ויכוח, זה למעשה המבחן של הממשלה הזאת, וגם שלנו כמשרד חדש ושלי כשר, שלמעשה זה תפקידו, לוודא שלא מספיק שהממשלה קיבלה החלטה, אלא היא צריכה לגבות ההחלטה הזאת במספיק משאבים, במספיק כלים משפטיים, כדי שהדבר הזה יהפוך להיות מעוגן בשביל.
שטח, יש המון צעירים וצעירות שרוצים להגיע ליישובים האלה. גם בממשלה הפריטטית זה יכול לקרות? פתטית אולי, לא פריטטית. זה, תראה, חלק מיישובים, כמו שציינת... פתטית? ההתנהלות היא פתטית בתוך הממשלה? לא, מצב שיש מלחמת עולם בתוך הממשלה הוא מצב פתטי. אני לא מגדיר את השותפים שלנו כפתטיים. לא, אבל המצב הוא באמת... המצב הוא מצב של כישלון מתמשך במובן הזה של יכולת ליצור הרמוניה בניהול המדינה. היא לא קיימת, אנחנו רואים את זה, אנשים מרגישים את זה, הציבור מרגיש את זה, ראש הממשלה מבקר את זה. ואני מקווה שזה לא יימשך. תשמע, גנץ הודיע היום שהוא הולך לקדם את כל החוקים של שוויון, של נגד שחיתות וכו' וכו'. כן. בסך הכל, לנו איפה זה בא, בסך הכל באמת בסוף זה מגיע לשני אנשים, גנץ וראש הממשלה. ראש הממשלה אמר, אני לא יכול לחיות עם ממשלה בתוך הממשלה. כן. ואני לא חושב שלגנץ יש עניין של ממשלה בתוך הממשלה, כי הוא המפסיד הגדול מזה שנלך לבחירות. תשמע, בינתיים הם ממנים, הם התחילו כבר באיתור פרקליט מדינה, ואתם לא עושים... וניסן קורן מבטל הלכה למעשה את חוק קמיניץ דרך המשרד שלו, ואתם ממשיכים. אז למעשה, הציינת אולי את נקודת השבר הגדולה ביותר, שזה הסיפור של הפרת ההסכם הקואליציוני בינינו לבין כחול לבן על גיבוש צוות שיבנה את המתווה למינויי בכירים לרבות פרקליט המדינה. זה היה דבר שלמעשה עמד ביסוד המחלוקות לפני ההסדר הפרלמנטרי במשך שבועות ארוכים. ובסופו של דבר נמצאה הנוסחה. והם בועטים בנוסחה הזאת. כשאני ציינתי שאני לא בטוח שגנץ סס לעניין הזה כי הוא מפסיד הגדול כן. מכך, אבל כנראה שניסן קורן בתוך כחול לבן יותר חזק מגנץ. אוקיי, תגיד, ניסן קורן שולט בכחול לבן? סליחה. הוא לא יודע משלט, אבל עובדה שהוא מביא להסלמה, ובני גנץ שאין לו עניין בהסלמה נגרר. דיברת בתחילת הדברים על זה שאתה מחכה מייחל ממשלה לאומית ימנית שלו, שהיא בעצם לא ממשלה כזו שכל צד אוחז בגרונו של זה. אז אולי יש לך משהו להגיד לנפתלי בנט, הוא מצולק מהמסעים ומתנים עם נתניהו. יכול להיות שכבר אפשר להגיד לו, תשמע. אנחנו יכולים לעשות ממשלה ביחד. תראה, לנפתלי בנט... כי בסוף, כדי שתהיה ממשלה ימנית לאומית, זה מה שצריך. חד וחלק. עכשיו, לנפתלי בנט לא כדאי היום לעשות ממשלה איתנו, מכיוון שאין לו 61 גם איתנו. ולכן הסקרים הרי מחייכים לו. ולכן אנחנו רואים בכל הסקרים שבכל זאת, למרות המחלוקת עם ימינה, ממשלה של הליכוד וימינה והשותפות אחרות עוברת את ה-61 עד כדי 65-6 מנדטים. אני מקווה שזה הכיוון, זה מחייב עוד הפעם שני אנשים, ביבי ונפתלי, להתגבר על המשקעים שלהם ולחזק ביחד את הרעיון שבזכותו הם הגיעו לחיים הפוליטיים. יכול להיות שבסוף אתם תישארו בחוץ. אין סכנה כזאת. אין סכנה כזאת? נפתלי לא, נפתלי בנט לא ילך עם מפלגות אחרות? הוא לא נראה לי מתאבד שיעי. לא נראה לי שהוא ייקח את מפעל החיים שלו, שזה עניין של השקפה לאומית, ויפקיד אותה בידי מרץ, לפיד, הרשימה המתקדמת, ו... מצד שני, בקואליציה הזאת אתם השארתם אותם בחוץ. אני חייב לומר לך שהיחידי שהרוויח מזה שהם בחוץ זה אני. כלומר שהוכן להם משרד מפתה מאוד, המשרד של ההתיישבות, והם לא רצו אותו. והם נשארו בחוץ אך ורק מתוך החלטה שלהם, אני יודע את זה כעובדה. זה טעות. חבל שהם לא בפנים, אבל יכול להיות שאפשר לתקן את זה בהמשך. בהמשך, עכשיו לא. שוב, לא כדאי להם, יש להם 5 מנדטים היום ובסקרים 20, אז זה יהיה קצת טיפשי מבחינתם לא לקחת את ההימור הזה. בעניין קורונה הממשלה הזו מצליחה לתפקד? מאוד, אני חושב שאנחנו... כן, אנחנו נתקלים בביקורת הגואה והשוצפת של התקשורת, שבכל נושא אומרת דבר הפוך. לפני שעשינו סגר, הם אמרו למה לא עושים סגר. שעשינו סגר, למה אתם עושים סגר? סגרנו את המערכות, למה לא פותחים? פותחים, למה פותחים? קשה מאוד עם תקשורת מן הסוג הזה, אבל אני חושב שהציבור מבין שהצלנו אותו בסגר הראשון ובסגר השני. מה זה אותו? זה כל אחד מאיתנו, אנחנו ויקירנו, ורואים היום שיש... כן, אבל אתה אומר שהתפקוד, אני אומרת את זה, התפקוד של הממשלה עכשיו הוא פתטי. כלומר, מאוד קשה לקבל החלטות, ויכול להיות שה... פחות בענייני הקורונה. אני חושב שענייני הקורונה, בסך הכל באמת, יש אדם אחד שמוביל, וזה ראש הממשלה.
כשיש בעיות, אז הוא האשם, אבל היום אנחנו במצב של יציבות, שברירית, אבל יציבות, ירידה ב-90% בכל הפרמטרים הגרועים שהיו. אנחנו רואים שהביקורת על סגר הייתה מגוחכת, כי רואים היום את כל מדינות אירופה נכנסות לסגר, אבל עם אלפי מתים. אצלנו הסגר היה אחרי שראינו עלייה במתים ולא הגענו לאובדן השליטה שיש בבלגיה ובצ'כיה ובריטניה ואיטליה, כל המקומות שמוכרים לכם. עדיין זה אתגר יומיומי, איך בכל זאת לשמר כלכלה שלא מאפשרת קריסה של אלפים, של מיליונים. ואנחנו רוצים לחזור, יש תוכנית ששת השלבים, רוצים לחזור למעשה לפתיחה של כמעט כל המשק. אולי מלבד כדורגל והופעות וכו', אבל שכל המשק ייפתח מחדש ואנשים יוכלו להתפרנס, זה מחייב איזונים וסבלנות בתנאים של חוסר ודאות. התחלנו עם כדורגל וסיימנו עם כדורגל. איכשהו איתך זה קורה. אני אשם. הצהוב בסדר. נהדר. שר צחי הנגבי, שר התיישבות, תודה רבה, ליכוד, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. פרסמות, שרה? שרי חוץ. שר החוץ היחידי שלא נוכח זה שר החוץ ישראלי. מי שחותם בשם אבו דאבי, דובאי, בחריין, זה שרי חוץ בכלל. זה לא ראשי מדינות. רק מטעם מדינת ישראל ראש הממשלה חותם כדי חס וחלילה לא לתת קרדיט מינימלי לשר החוץ הישראלי. טוב, נראה כמה עוד יהיו מסוגלים לספוג למען הכיסא. מה שדבר מעניין נוסף, סעיף 29, החלת ריבונות. איפה הריבונות? שלוש פעמים ראש הממשלה התחייב, הוא מכיל ריבונות, אני כבר לא מדבר על כל יישובי יוש, לא על נקדים, לא על תקוע, על בקעת הירדן. כמה פעמים הוא הזכיר והבטיח ריבונות בקעת הירדן? סעיף 30, לפי דרישת ראש הממשלה, הכניסו סעיף תקציב דו-שנתי. נשארנו מדינה יחידה בעולם שעדיין אין לה תקציב מאושר 2020. לא דו-שנתי, אלא תקציב 2020. כבר חודש עד תום השנה, חודש ושבועיים, ועדיין אנחנו בלי תקציב 2020. וכולם יודעים שזה הכל בגלל גחמה אישית, בגלל אינטרס אישי. אין בזה שום דבר, לא לטובת כלכלה, לא לטובת משק, לא לטובת אזרחי ישראל. מה עוד אנחנו רואים בממשלה? איזה יוזמות? ניסיון לגנוב בחירות. ראיתי את הצעת חוק שחתום על שלמה קרעי, שלדעתי אין לו מושג על מה הוא שם חתום. ברור מי שהכינו כמה עורכי דין טובים, עם מטרה אחת ברורה, לגנוב את הבחירות. אני רוצה לראות איך כחול לבן יצביעו עבור הצעת חוק הזאת. אתה יודע, להעביר את כל האחריות מוועדת בחירות מרכזית, מגוף מקצועי לפוליטיקאים, כל מזכירי ועדות קלפי שתמיד היו עובדי מדינה בלתי תלויים, רצים למנות חברי מרכז ליכוד, חבר'ה, הגזמתם לגמרי. אבל מעניין לראות איך כחול לבן יצביעו שם. מאוד מעניין אותי, כרגע יש... באמת בבג"ץ פעם ראשונה רואים דרישה חד משמעית להכיר בגיורים מחוץ לממסד הדתי חרדי. מאוד מעניין איך פה תעבור חקיקה, ואני רוצה לראות איך כחול לבן שדיברו על הממשלה חילונית וליברלית, אני רוצה לראות עד כמה יקר להם הכיסא, עד כמה הם מוכנים לשקר לבוחרים שלהם. בקיצר, אדוני יושב ראש, יש לנו פה ממשלת חרטה הכי מנופחת שרק אפשר, 36 שרים, 8 סגנים, שאני באמת חוץ מעוגמת נפש לא ראיתי דבר אחד שהצליחו לעשות. ואני מקווה שבאמת אותו סיוט של ממשלת החרטה, החירום, יסתיים במהרה. תודה רבה. תודה רבה. אני מזמין את השר דוד אמסלם להשיב לשתי הצעות אי האמון ששמענו זה עתה. שאלות.
עבר אליכם? הוא עבר אליכם? חבר הכנסת ליברמן, רם בן ברק עבר אליכם? טוב, אדוני היושב ראש, חברי הכנסת, קודם כל אני ככה, אתה יודע, נהניתי לשמוע כשאתה מנית את חברי ישראל ביתנו, וידעת שחבר הכנסת אביגדור ליברמן עולה לדבר, אז הוא אמר לך שגם אחמד עמר נמצא חמד עמר יושב בו הבית, חברנו הטוב, בבידוד, יושב בבית וגם מאזין, זאת אומרת הוא מנותר בבית ומאזין, הרי לא סתם ציינת שהוא נמצא בבית, אלא הוא גם מאזין לנאום. אגב, אז אני שמחתי שגם כשהחבר'ה בבית, יש להם משימות בבית, זה לא יושב ועושה חביתה. כן, כשאביגדור עולה, כולם בכוננות. רציתי להגיד לאלי אבידר, כל שבוע אנחנו שומעים אותו עולה כאן, אני לא רואה אותו פה. הוא נהדר, תרשמו. דרך אגב, תרשמו נהדר. הבנתי שהוא נסע לאיחוד האמירויות לביקור. דרך אגב, רוב חברי הליכוד ורוב שרי הליכוד, אף אחד כמעט לא נסע, אבל אלי אבידר נסע, אז א', אני מאוד שמחתי על כך שהוא נסע, אבל הייתי גם מבקש ממנו באותה הזדמנות גם שחוץ מזה שהוא צועק כל פעם על ראש הממשלה בגבי ההפגנות וכו, אז הייתי גם מבקש ממנו גם שאיפה שצריך לפרגן לפחות שיפרגן. הוא כתב שההסכם, לפחות קראתי, שההסכם עם האמירויות מחזק את החזית נגד איראן. אני חושב דרך אגב זה דבר עצום, ענק, והייתי מאוד שמח אלי אבידר, אם תעלה לכאן וגם תספר לנו איך נראים האמירויות, המגדלים, המלונות שם, וגם מה דעתך לגבי ההסכם ברמה האסטרטגית. אני רוצה לענות לחבר הכנסת שטרן, הוא לא נמצא פה. האמת היא שבאמת כל שבוע חבר הכנסת שטרן, אתם עולים, אומרים אותם דברים. יש בנוסח כזה, נוסח אחר, נוסח מתלהב, נוסח גזעני, ואין נוסח יותר רדי. אבל אתם אומרים את אותם דברים, ואתם יודעים גם שאתם בסופו של דבר, אני שואל, מה אתם מעולים לעם ישראל בזה? חוץ מלזרות דיכאון, דמורליזציה, באמת להסיט איש את אחיו. מה בעצם יוצא לכם מכל מה שאתם אומרים לגבי הקורונה? הרי אמרתי לכם, סוגיית הקורונה היא לא סוגיה פוליטית, אבל אתם מתעקשים לקחת אותה כל שבוע לשם. הרי מצד אחד, כפי שאמרנו, שמענו את חבר הכנסת ליברמן עכשיו מונה את מספר המובטלים וכו' וכו', ואת המצב הכלכלי ואת הלחץ ואת החרדה. אני מניח שכפי שאמרתי, אם נפתח חזרה את המשק, אז הוא ידבר על כך שבעצם המחלה עלתה, הווירוס מתפשט, ואיך אנחנו עושים את זה וכו' וכו'. רבותיי, אני יודע שהיה אחד שבעצם יש לו פתרון לקורונה, גם כתב ספרון, איך מנצחים את הקורונה. דרך אגב, הוא יכל לעשות מזה יותר אקזיט, יותר גדול אפילו מהחיסון עצמו. אבל כנראה שזה לא האירוע. אף אחד לא יודע איך מנצחים את הקורונה בשלב זה. אני מניח שבעתיד נדע. אז לכן אני מצפה באמת שלא תבזבזו זמן, ולא תבזבזו זמן הכנסת, ובוודאי ובוודאי תתרמו לעם ישראל אם תבוא עם עצות טובות, אם תבואו באמת ותעודדו את הציבור, ולא כל היום רק תדברו, וכפי שאמרתי, אתם רק מדחדכים. המשימה שלכם באמת לדחדך ולדכא את הציבור ששומע אתכם. וחבל, בגלל שיש אירועים שהם מחוץ לעניין, יש אירועים שהם מחוץ לפוליטיקה, לפחות לפי תפיסת עולמי. הפוליטיקה יש לה מספיק זמן, אפשר להתווכח על הרבה דברים. אבל בסוף, כל דבר אצלכם, אמרתי לך עודד, נפתח, תגידו למה פתחנו, נסגור, תגידו למה סגרתם. זה האירוע. נפתח חנויות, תגידו למה לא קניונים. נפתח קניונים, תגידו למה בתי כנסת כן. למה בריכות לא. למה חדרי כושר לא. ותביאו את הסיפור גם. פגשתי אתמול איזה מישהו עם חדר כושר, פגשתי אתמול מישהו עם מקולת, זה נכון. המקרים הפרטיים קיימים, בוודאי. אבל אתם יודעים, אם הייתם אנשים הגונים, הייתם מבינים שכרגע במאזן
הכללי צריך בעצם לאזן בין הכלכלה לבין התחלואה, זה הסיפור. זה הסיפור. שבעה חודשים אנשים להקים את מערכת הזאת. דרך אגב, זה יכול... לא עשיתם שום דבר. עודם, זה יכול לקחת לנו, בעזרת השם, אני מקווה שפחות, בגלל שבסך הכל אנחנו מתבשרים על כך שיש כבר חיסונים, אבל זה יכול לקחת לנו עוד הרבה זמן. הדברים, הרי אנחנו לא קובעים את הקצב, זה לא תוכנית עבודה שאנחנו מכינים, מחליטים עליה. לכן אני אומר בגדול, אם הייתם מגונים, הייתם באים, נותנים כתף, מסיעים עצות טובות, משתתפים במאמץ המלחמתי, ולא רק עולים כל יום לכאן, כמה פעמים בשבוע, דרך אגב, כל השבוע, זה מה שאתם עושים. אני רוצה ברשותך, אדוני היושב-ראש, לעבור לנושא אחר. הרי סיכום, אמרת שיש לנו גם זמן לסיכום, אבל יש דבר... יש לך עוד הצעה להשיב עליה. כן, אבל יש דבר שאני רוצה להתייחס אליו היום, בגלל שהוא חשוב לי מאוד. היום, 120 יום שהם 17 שבועות ויום אחד, שוועדת השרים לענייני חקיקה לא מתכנסת, בגלל אבי ניסנקורן ומפלגת כחול לבן. אנחנו חיים... אתה צודק, בזה אתה צודק, משהו שלך שלך. אנחנו חיים בעולם הפוך. דרך אגב, אנחנו מקדמים רק את חוקי הקורונה הממשלתיים על מנת לאפשר לממשלה לנהל את משבר הבריאותי והכלכלי. תראה, אתה צודק לגבי החשב הכללי, דרך אגב. אני לא האמנתי שכחול לבן לא יאפשרו למנות מינוי מקצועי של חשב כללי. ואתה אומר בעצם שזה בגלל, וסיכמו שראש הממשלה החלופי יקבל גם מנכ״ל. דרך אגב, אני עד עכשיו לא ידעתי שיש לו עוד מנכ״ל. אני גם לא ידעתי למה הוא צריך עוד מנכ״ל. הרי יש לו מנכ״ל, משרד הביטחון. גם מדינאי, גם ממונה לתקציבים. בסדר, אני רק אומר, אני אומר לגבי זה. אנחנו חיים בעולם הפוך. קבינט מיוס, בינך לבין הסיכון. אביגדור. ואני רוצה בעצם לבוא ולספר לכם מה אנחנו עוברים איתם, על מנת שתבינו מה קורה. אתה בא לקטר? עכשיו אתה בא לקטר? עכשיו נזכרים, אמסלם. אנחנו נתחיל. דרך אגב, זה לא פעם ראשונה, אני אומר את זה כמעט, אני אומר את זה כבר לפחות חודש, חודש וחצי, חודשיים. כחול לבן, קודם כל בואו נבוא לעובדות, אדוני יושב ראש. כחול לבן הצביעו עם האופוזיציה בחוק ההמרה. בא גנץ לטלוויזיה ואמר, קבל עם ועדה, במסיבת עיתונאים, הבטחנו, קיימנו, שאלתי את עצמי, מתי הוא מתכוון הבטחנו? הבטחנו בבחירות, לפני שלושה חודשים. מתי קיימנו? עכשיו. זאת אומרת, בניגוד לעמדת שרים לענייני חקיקה, בניגוד לעמדת הממשלה, עושים מה שרוצים, למה לא? נמשיך הלאה. כחול לבן, באזור, לדעתי, החגים, חול המועד, התפטר לאמסע, החליטו עכשיו, אנחנו צופפים שורות. מה עושים? מקימים ועדת איתור לפרקליט המדינה, בניגוד להסכמים הקואליציוניים. על דעת עצמם, קמו בבוקר, 15 איש, שחשבו כנראה בטעות שהם 55, והחליטו שהם מקימים ועדת איתור בניגוד לכל הסכם. אבי ניסן קורן, שר המשפטים, לא מאפשר בכלל חקיקה נוגעת למשרד המשפטים. הוגשו מספר חוקים גם על ידי גדעון סער ידידנו, חוק פירות העץ המורל, חוקי הערעור, דרך אגב שנמצאים בליבת חוקי, בליבת זכויות האזרח. בליבת זכויות האזרח במדינת ישראל. אבל כמובן, ניסן קורן לא מאפשר, למה מנדלבליט לא מאפשר? אז בוודאי, לא מתקדמים. זה עסק פרטי שלנו, משרד המשפטים. אתה זוכר את אותו סיור שמצד ימין הולך ניסן קורן, מצד שמאל היועץ המשפטי מנדלבליט, באמצע גנץ הולכים במסדרון. עשו סיור ככה במתקן המפלגתי. אבי ניסן קורן, אמרתי, לא מאפשר למנות אנשים היום לוועדות הבחירה בדירקט. טוב, זה היה הסשן של השר דודי אמסלם במליאה. הוא רק התחיל להניע, הוא עכשיו התחיל לדבר על פרקליט המדינה. שלום לחבר הכנסת אלכס קושנר, ישראל ביתנו. שלום וברכה. מה נשמע? מצוין. מצוין, מצוין או מצוין, מצוין? כי ליברמן עכשיו אמר, מה הוא אמר? ממשלת פקקת? ליברמן בטח אמר גן עדן. קודם כל אני ישבתי איתך, אז לא שמעתי. אוקיי, זה חמור מאוד, אנחנו נדווח לליברמן. אבל אני יודע שהצעת אימון הייתה על כך שהממשלה לא מתפקדת בתקופת הקורונה. כן, הוא דיבר על החלת ריבונות ובקעת הירדן. הממשלה גם
אגב, ב-17 בנובמבר, אם אני לא טועה, הממשלה, זה כבר חצי שנה מאז שהיא הושבעה. וכמובן, עד עכשיו לא עשתה כלום. לא עשתה כלום. לא, היא לא... לא עשתה כלום. לא עשתה כלום. אבל באופוזיציה עשו מלא בינתיים. עושים את מה שאנחנו יכולים. בוא ניתן לך, מה עשיתם היום? ועדה לזכויות, איך זה נקרא? קידום מעמד האישה. קידום מעמד האישה, ואתה בעצם יזמת דיון בנושא אפליית נשים חרדיות במקומות העבודה. בתעסוקה. קודם כל תגיד מה הבעיה שהגיעה לפתחך. קודם כל, אתם יודעות שזה כל כך מוזר ומקומם שבישראל 2020 יש מישהו שמופלה על רקע מגדר, על רקע דת, על רקע אורח חיים, שאותי הדבר הזה ממש ממש מקומם. מה שקשור לנשים חרדיות, הן מופלות פעמיים. פעם אחת בגלל שהן נשים, ואנחנו יודעים שנשים לצערנו הרב בשוק התעסוקה הישראלי מופלות מבחינת השכר, וגם בגלל שהן חרדיות. למה? איך זה בא לידי ביטוי? יש דוח של מ.מ.מ. מכון המחקר והמידע של הכנסת. כן, של הכנסת, שהוא מראה שיש פער של לפחות 34% בין נשים יהודיות לא חרדיות לנשים יהודיות חרדיות בשכר. כלומר, שמראש מציעים להם שכר נמוך יותר כי יודעים שהם תסכמנה, או בגלל שבעצם ההשכלה שלהם והתנאים המוקדמים שאיתם הם באים, באות, הם נמוכים יותר. זה נובע מהרבה מאוד סיבות, ובדיון באמת דיברנו על הרבה מאוד. זה מתחיל משום מה מסטיגמה, שבאמת יש אנשים שחושבים שבגלל שהאישה באה מרקע חרדי, אז השכלה שלה נמוכה יותר, ולכן מלכתחילה מציעים לשכר נמוך יותר. ודבר שני, זה נובע מחוסר המודעות הרבה פעמים של אותן נשים שבאות מהמגזר הזה לזכויות שלהם. ולכן, ואגב, עוד דבר מקומם ששמענו מהנציג של משרד הכלכלה, אם אני לא טועה, שאמר שהכסף שאמור ללכת לתמרוץ המגזר החרדי ללכת לעבודה, בעיקר מושקע בגברים ולא בנשים. זאת אומרת, יש פה, גם המדינה מפלה. זאת אומרת, הבעיה היא, זאת אומרת, בסיס הבעיה היא בבסיס האפליה שהמדינה עצמה מייצרת. ואתה אומר את זה כשאנחנו יודעות ויודעים שבמשפחות חרדיות לרוב הנשים הם דווקא אלה שמפרנסות. כלומר, כן, 76% זה עוד יותר בולה. 76% מנשים חרדיות עובדות, לעומת 51% מהגברים, אם אני לא טועה, ודווקא אותה אוכלוסייה שרוצה ללכת לשוק עבודה ורוצה להשתלב, היא זו שמופלט. טוב. היא זו שמופלט. ולכן אנחנו באמת קיימנו דיון בנושא הזה, ואני מאמין שיהיו גם דיונים נוספים כדי לקדם את הסוגיה הזאת. טוב. כי בסוף, בישראל 2020, לא יכול להיות שיש מישהו שמופלט בתעסוקה על רקע מגדר, על רקע דת או על רקע אורח חיים. טוב, אפשר לדבר פוליטיקה? ירה הצליחה להחזיק מעמד שתי דקות שלמות בלי פוליטיקה. אתם עסוקים, המפלגה שלכם, בלהסית נגד החברה החרדית 24/7. תגידי, את שומעת את עצמך? על מה דיברנו לפני רגע? אני יודעת, ובגלל זה אני שואלת אותך. כי בכל הזדמנות שפה, אני מדברת עם חברי ישראל ביתנו, והם כל הזמן יוצאים נגד החברה החרדית ונגד ההתנהלות. אגב, לא כפי שהם יוצאים נגד החברה הערבית, ועכשיו אתה בא ומספר לי שאתם מקדמים דיון בוועדה, ירה, אז בואי נעשה סדר. בעברית אומרים בחיית. אז אנחנו בחיית. אז בואי תקשיבי למה שאני אומר. כן. אנחנו נגד הפוליטיקאים החרדים, שמה שמנסים לעשות זה לקלוע את החברה החרדית בתוך עצמה, להשאיר אותה ללא השכלה. אתם רוצים לכפות עליהם להתגייס, אתם כופים עליהם. ברגע שאתם כופים עליהם, אתם גורמים להם יותר נזק. אם נגעת בחוק הגיוס זה מצוין, כי אני אגיד לך ככה. הרי כל אזרח במדינת ישראל שמגיע לגיל 18, הוא שווה לפני החוק, נכון? בוודאי, שווה בפני החוק. בוודאי. ולכן כל אחד צריך להתגייס או לשירות צבאי או לשירות אזרחי. הצבא צריך לבחור את האנשים שהוא צריך. כל השאר, בבקשה, שירות אזרחי, בתי חולים, קופות חולים, מד"א, משטרה, מד"א. אז הם תוקפים עליהם ביד אחת ומפרגנים להם בוועדה ביד שנייה. זה לא עניין של לפרגן. זה עניין שיש פה ציבור, נשים, שרוצות להשתלב בשוק העבודה. ואגב, הרבה פעמים, לצערי הרב, כן, הם המפרנסות היחידות. כן. והמדינה, יחד עם שוק התעסוקה, מפלה אותן. אז ברור שאנחנו נמצאים נגד זה. רגע, אז תן לי להגיד לך. אני עושה הפרדה ואין לי שום בעיה עם דיון כזה. אני חושבת שטוב מאוד שאתה עושה את זה. אבל יערה, את צודקת, יש פה המון המון צביעות. אתם את המנדטים שלכם עשיתם עם סרטונים זה היה על גבול, תסלח לי שאני אומרת, סרטונים שראינו של הנאציזם. עם חרדים שחורים ומגילים ודולרים שנופלים להם. זה בוועדת האתיקה, קיבלו על זה נזיפה. על מה? אין שום דבר בסרטונים שלנו כנגד החברה החרדית. אין שום דבר, חבל שאנחנו לא יכולים להראות, זה היה גועל נפש. אנחנו יוצאים כנגד הפוליטיקאים החרדים, שהקימו פה אוטונומיה, ומתנהלים בתוך האוטונומיה, ובכלל אני אגיד לך עוד דבר. אלף, יש פה כמה פה בכנסת הזאת. אתה יודע שעשיתם קמפיין שהיה אנטי חרדי. אל תסובב את זה עכשיו. אנחנו עושים את זה. וממשיכים לעשות את אותו דבר. אנחנו פועלים
כנגד המדיניות של הפוליטיקאים החרדים. הם הקימו פה אוטונומיה בכנסת, הם עושים מה שהם רוצים. אנחנו רואים שיש הבדל בהתנהלות בנושא קורונה במגזר החרדי אל מול המגזר הכללי. אנחנו רואים שמגזר החרדי אולפנות פתוחות, וסליחה, אולפנות לא פתוחות, אבל תלמודי תורה פתוחים, וחיידרים פתוחים, ובציבור החילוני לא. אז יש פה פוליטיקאים שעושים את הדין לעצמם, וגם סוגרים את הציבור שלהם בתוך עצמו, בלי לתת לו יכולת להתפתח, בלי לתת לו יכולת להיפתח לעולם. וכשיש זרמים, שזה החרדים הממלכתיים, שבאים ורוצים להיפתח, אז כל הממסד החרדי... אז אתם מביאים להם את חוק הגיוס שקופה להם. טוב, אני רוצה להתקדם. אנחנו מביאים את חוק הגיוס, כי אותם חרדים ממלכתיים כן רוצים להתקדם. טוב, אני רוצה להתקדם. דרך אגב, על זה הוא צודק. כן. יש קבוצה של חרדים שרוצים לקדם חוק חינוך חובה, חרדי, ממלכתי. המדינה תוקעת את זה כל הזמן מכל מיני סיבות, בין השאר גם פוליטיקאים. ועכשיו, תן לי להגיד לך, תן לי, אני אעזור לך. אני אעזור לך. 12,000 תלמידים. חברים, עוד לא התחלתי את הרעיון. שרוצים להיכנס לזרם החרדי הממלכתי, והמדינה לא נותנת להם כיתות. אז אתה רוצה לשמוע, אני נותנת לך עכשיו. הקרן החדשה תומכת עכשיו בתוכנית וירטואלית כדי לאפשר לחרדים ללמוד דרך המחשב. איפה שהמדינה לא הלכה, הנה הקרן החדשה. אני לא רוצה לפתור את זה עם הקרן החדשה, אני רוצה לפתור את זה כאן בכנסת. אני מחוקק וזה אני רוצה לעשות פה. טוב, אז הנה, אפרופו מחוקק. אתה תמכת בביטול חוק קמיניץ? לחלוטין. תסביר לי את הסיפור הזה. אחד החוקים הכי ציוניים בכנסת ישראל. בואי נלך איתך ביחד. כן. למועצה אזורית גזר. נו. ותשמעי את החקלאים הציוניים. כן. איך המדינה נופלת עליהם עם המסוקים ועם הכל ונותנת להם קנסות של מאות אלפי שקלים. המדינה עושה את אותו דין לחקלאים. תפתור מה שקורה בגזר, שנייה, תיתן לו השתלמות בחברה הערבית. לא, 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 תתני לי לסיים. בבקשה, ברור שאני אתן לך. המדינה, הממשלה, עושה את אותו דין כלפי חקלאים ישראלים, כן. כלפי דרוזים חיילים משוחררים, וכלפי ערבים פלסטינאים. זה אסון הדבר הזה. אם יש בנייה לא חוקית במדינת ישראל, אני אומר את זה, תקשיבי. תפתרו את הבנייה לא חוקית. אז בדיוק. מה גרמתם לניסנקורן עכשיו ללכת? אז אני אומר לך שאפשר לפתור את זה בשינוי החוק. אבל החוק הזה פוגע קודם כל באותם אלה שמשרתים בצבא, עושים מילואים ומשלמים מיסים. החקלאים, החקלאים, תקשיבי, החקלאים והדרוזים, ובמקום לאגור אומץ, הרי למשטרה אין באמת אומץ להיכנס לכפרים הערבים ולטפל בזה. אני שומעת אחרת. ולטפל רק בזה. רק בשבוע 2017 ירדה בנייה על חקלאים, הם נופלים על החברה הדרוזים שמשרתים בצבא. ולכן אני אומר כן. שאת החוק הזה שאמור למנוע בנייה בלתי חוקית כן. צריך לשנות ולאכוף, אבל את החוק הזה צריך לבטל, כי הוא פוגע גם בדרוזים וגם בחקלאים יהודים. אז איך ממשיכים את האכיפה? איך יעשו את זה אם אתה לא נותן כנסות גדולים? צריך לחוקק חוק אחר. זה דבר אחד. דבר אכיפה? שני, שנייה. דבר שני, המדינה צריכה להציע תוכניות מתאר ליישובים הדרוזים, שלא קיימים כרגע. יש תוכניות מתאר. צריכה... לא, אין. אני אומר לכם. תשאל אותם, אני... יש תוכניות מתאר. אם תאמיני לי שמחם אדמר, שהוא חבר על הסיעה שלי, לא היה בבידוד, הייתי קורא לו שיסביר לך בדיוק מה קורה ביישובים הדרוזים. ואותו דבר, אגב, עם החקלאים. המדינה עושה את אותו דין לדרוזים, לחקלאים היהודים ולערבים שעושים בנייה בלתי חוקית. הפשיעה בחברה הערבית, אנחנו מכירים את הבעיות שם. אגב, מנסור עבאס מתראיין פה כל כמה שבועות. השותף החדש של נתניהו. הוא השותף של נתניהו. אגב, בוא אני אתקן אותך, הוא התראיין פה הרבה לפני שדיברו עליו בהקשר של נתניהו, ביום שהוא הקים את הוועדה, ביום שהוא מונה. שהשיתוף פעולה התחיל לפני שהדענו עליו. לא, לא, שום שיתוף פעולה, אני מראיינת את כולם ואתה יודע את זה. זה נכון. אבל תשמע, בחברה הערבית יש את העניין של הבנייה, העבירות בנייה משתולל בחברה הערבית. נכון, אני מסכים איתך. וחוק קמיניץ הוריד בשנים האחרונות את אותן עבירות בנייה. אתם פשוט רוצים לבוא ולמנוע את זה, וזה אגב פוגע קודם כל בחברה הערבית. יש פה אוכלוסייה של דרוזים, שהם אחים שלנו. אני שירתתי איתם בצבא, יש קצינים שמשתחררים מהצבא. תדאגו שנייה, על היישובים, אבל מה הקשר לעברייני בנייה? איך אני יכול לדאוג משפחות להם? משפחות פשע. איך אני יכול לדאוג להם? אם המדינה, בעקבות חוק קמיניץ, לא נותנת להם שום פתרונות לבנות, המדינה לא נותנת שום פתרונות לאותם חקלאים במושבים להכשיר את המבנים שיש להם. בואו נעשה חוק. כשאתה אומר שאי אפשר
הבעיה בלי לבטל את חוק קמיניץ? אני אומר שאי אפשר. אתה לא חושב שהנזק עולה על התועלת? תקשיבי, קודם כל חוק קמיניץ קיים כבר כמה? 5 שנים? כן, משהו כזה. בחמש שנים המדינה... מ-2017. המדינה, אז 3 שנים. המדינה, הממשלה הזאת, הימנית, כמו שאתם אומרים, למרות שהיא לא ימנית בכלל. נראה לי שלפני 3 שנים הייתה חלק ממנה, אבל... לא השכילה להסדיר את הנושא של האוכלוסייה הדרוזית, לא הסכילה להסדיר, כבר שנה וחצי, לא? שלוש שנים הייתם? לא, שנה וחצי, מ-2017, ואז גם זה היה שנתיים ולא שלוש. אבל אני אומר לכם, לא הסכילה לעשות שום דבר בנושא טיפול בתוכניות מתאר ביישובים הדרוזים, לא הסכילה לעשות שום דבר בלהכשיר את המבנים בתוך מושבים החקלאיים, לכן הפתרון הזה כנראה לא פתרון טוב. אז ההצבעה שלכם לא הייתה פוליטית. כשאתה מדבר על מנסור עבאס, בסוף אתה משתף פעולה עם הרשימה המשותפת. שליברמן ברח, אגב. זה היה אתה, כי גם פורר לא הצביע. קודם כל הוא לא ברח, יש סיבות אחרות למה הוא לא הצביע. אני הצבעתי בלב שלם, יחד עם חברי חמד עמאר. ועם הרשימה המשותפת. כי אני לא מעניין אותי מה הם עשו. ואני יכול לתת לך 1,000 דוגמאות איך הליכוד הצביע יחד עם הרשימה המשותפת, זה לא מפריע. מה הקשר לליכוד? שאלתי עליך. וזה עכשיו פתאום האהבה החדשה שפורחת בין נציג התנועה האסלאמית בכנסת לבין בנימין נתניהו, זה לא מפריע לך. זה ממש לא מפריע לך. כשאני בא להגן על, כשאני בא להגן על האחים הדרוזים שלנו, וכשאני בא להגן על הפוליטיקה, אני אהיה איתם, כי אני לא מונעת מגזענות. התנועה האסלאמית? אני מסתכלת על אנשים, על בני אדם. אם יש אנשים שרוצים לעשות טוב בחברה הערבית במדינת ישראל, אני אלך איתם. כן, ואיך? ואמרתי לך, מנסור עבאס מתראיין אצלי חודשים. אוקיי, אז מה את אומרת על האמירה של נתניהו שהערבים נוהרים לקלפי? זה אחרת לגזענות. הוא לא אמר את זה. הוא לא אמר? אגב, הוא לא אמר את זה. הוא אמר נעים בכמויות החלפיות וכו'. זו לא אמירה גזענית. ויש חשיפה. זו לא אמירה משסה. אני מזמינה אותך לראות חשיפה בישראל היום השבוע. הרשימה המשותפת היא רשימה אנטי-ציונית. זה לא נכון. אני מסכים איתך, אין לי ויכוח איתך. שנייה, אני מזמינה אותך לראות חשיפה השבוע בישראל היום שהקרן החדשה... מה קשור לקרן החדשה? הקרן החדשה נתנה כסף לארגונים שהניעו מהחברה הבדואית אנשים לקלפיות באוטובוסים, התערבה בבחירות וכו' וכו'. אנחנו חייבים אבל לצאת לפרסומות. רק מילה אחת על האוכלוסייה הבדואית. אני שירתתי בצה"ל בסוף שנות ה-90, תחילת שנות ה-2000. שירתו איתי חבר'ה בדואים כתף אל כתף. מאז ועד היום החברה הבדואית עברה היפוך מגמה לחלוטין. אנחנו כממשלה, לאורך כל הדורות אגב. וגם בממשלה? לא. אנחנו כמדינה, בסדר? אנחנו כמדינה נכשלנו בניסיון לקרב את האנשים האלה אלינו, ואני חושב שהיום בעקבות אותם חוקים קמיניץ ועוד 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 ועוד, אנחנו עושים את אותו דבר חס וחלילה לאוכלוסייה הדרוזית, כי מה שהם מרגישים היום, הם מרגישים נבגדים והם מרגישים עזובים, ובזה צריך לטפל, ובגלל זה אני הצבעתי בעד ביטול חוק קמיניץ בלב שלם. אני מסכימה איתך שבשנים האחרונות מדינת ישראל כשלה בקירוב בין החברה הערבית לחברה היהודית במדינת ישראל. מסכימה איתך ב-100%. חברים, עם ההסכמות האלה אנחנו עוברים לפרסומת. חבר הכנסת אלכס קושניר, ישראל ביתנו, תודה רבה. תודה רבה לכם. פרסומות. להקצות תקציבים לשימור ולטיפוח בתי הקברות והמקומות הקדושים למוסלמים ולנוצרים, וגם לקבוע קריטריונים להקצאה תקציבית למימון בתי הקברות במדינה בכלל. אני סבור שצריך גם להקים רשות לפיתוח מקומות קדושים למוסלמים, ואני אדאג להגיש הצעת חוק בעניין, כאשר בידי הרשות אמורות להיות מופקדות סמכויות של ניהול, שמירה, אחזקה, טיפוח, פיתוח והפעלה של המקומות הקדושים. רשות זו תתייעץ באופן שוטף עם ועדי הווקף שיבחרו על ידי מוסלמים בערים המעורבות בכל הקשור לנכסי הווקף באותן ערים. מטרת הצעת חוק זו היא למלא את החלל הקיים בתחום הזכויות ושירותי הדת של בני העדה המוסלמית בארץ. מאז הקמת המדינה אין גורם רשמי שתפקידו לפעול לשימור ולאחזקה נאותה של מאות מסגדים, בתי עלמין וקברי קדושים מוסלמים הנמצאים באזורים שמוסלמים אינם מתגוררים בהם עוד. מקומות אלו נהיו במצב מוזנח ומופקר שאינו מכבד מדינה נאורה. צריך גם לקדם תוכנית מתאר ארצית, תיקון לתמ"א 19, לשימור, טיפוח ומתן אפשרות ביקור בבתי הקברות הערביים הלא פעילים המצויים בישראל. כמו כן צריך עירובם
של הגורמים הדתיים, נאמני הוואקף, עמותות רלוונטיות וכן הכנסיות, לצורך קידום המהלכים הנדרשים לשימור בתי הגברות והמסגדים והכנסיות. כלומר, בדיקת האפשרות במקרים מתאימים שהגורמים הללו יזמו את מהלך השימור. כבני אדם, כבני משפחה, כבני קהילה לאומית, ילידה, אנו תובעים שימור, טיפוח או אפשרות ביקור בבתי הקברות, במסגדים ובכנסיות אלה. לאור המצב הקיים, בגלל המשך חילול מקומות קדושים אלו, אני מבקש היום להביע אי אמון בממשלה. תודה. תודה רבה. אני מזמין את השר דוד אמסלם להשיב להצעת אי האמון. בדרך כלל אתה אומר שאני לא עונה להם. לא, זה מתוך, אתה שומע עליו. למה? מה, הוא לא קשור לעניין? הוא לא קשור לעניין? הוא לא קשור לעניין? אחמד יעלב אם לא תתקוף אותם. אמרתי לדבר לעניין, זה תתקוף אותנו? ברור. זה אנליזה של פילוסוף. אמרת שלא תתקוף את גילו, מה אתה לא שיתוף? אדוני יושב ראש חברי הכנסת, אני רוצה לענות לחבר הכנסת מנסור עבאס בקצרה. קודם כל, כל מה שאמרת אני מתחבר. אני חושב שלא שייך במדינת ישראל ולא רק פה לחלל בתי קברות, מסגדים, מקומות קדושים ששום דת, דרך אגב, זה לא דת היהודית. דרך אגב, בן אדם נולד בצלם, זה לא חשוב אם יהודי או לא יהודי, בוודאי לא כשמדובר בבית קברות. אז לכן אני חושב, זה לא בתרבות היהודית, זה מנוגד להלכה היהודית לדעתי, ובוודאי ובוודאי, אנחנו, אין לנו פה מחלוקת, להפך, אני מתבייש שעושים את זה. בכל מקום בעולם, אני חושב שכשיש דת ויש לה את הסממנים שלה, יש לה את מקומות הקדושים שצריך לכבד אותם. ובוודאי, אני מסכים איתך, מדינת ישראל צריכה להשקיע שם את כל האמצעים, גם באכיפה, גם בתקציב, כדי לכבד. אני חושב שמי שמכבד דת אחרת, הוא מכבד את עצמו, את הדת שלו. אז למה זה קרה עד היום? לא יודע, הרבה דברים קורים. מנסור עבאס, הרבה דברים קורים, אין לי מושג למה, אבל אני מניח, אבל אין מחלוקת, תראה, בסוף אין מחלוקת, אני רואה את הדברים בדיוק עין בעין איתך. אותו דבר. אם מחללים מסגד לדעתי, זה כמו מחללים בית הכנסת, מבחינתי, זה אותו דבר, זה לא חשוב. אם מחללים בית קברות, בית הקברות, מה זה מתחללים? מה זה חשוב לי איזה בית הקברות זה? זה יהודי, מוסלמי, נוצרי? זה בני אדם, אז אתה אומר? ויסיב עכשיו, ויסיב המסגד, יסיב לנוצרי. לכן אני אומר, בגדול, אני בגדול אומר, אני מסכים איתך, אני לא מכיר את המקרים הפרטיים, אבל בוודאי זה גם לא התפקיד שלי בעניין הזה. אם זה היה התפקיד שלי, אז הייתי עושה גם דיונים בסיפור הזה, בגלל שאני חושב, כפי שאמרתי, בתי עלמין, מסגדים, מקומות קדושים, זה מקומות קדושים, צריך לכבד אותם. זה לא חשוב של מי. זאת תהיה תפיסת עולם שלי, חד משמעי. אוקיי, מהמליאה לרחלי מורגנשטיין, שלום לך. שלום. חברה ופעילה בנבחרות, תנועת נשים חרדיות, ואת היית עכשיו בדיון של הוועדה לקידום מעמד האישה ולשוויון מגדרי בנושא של אפליית נשים חרדיות. את מתעסקת בנושא הזה. תני לי דוגמה לאישה עובדת, איך זה קורה שהיא מקבלת, אמר קודם חבר הכנסת קושניר, 70% פחות, מאיזה מרכיבים זה מורכב? קודם כל אני מסייגת ואומרת 70% פחות במקרה הטוב, זה גם יכול להגיע ל-50%. זה מתחיל עוד הרבה קודם, אם אנחנו חוזרות אחורה בעניין של ההשכלה, החל מלימודי ליבה ביסודי, ובהמשך כל מיני, במקום בחינות בגרות, אז יש סולדים זה נקרא, אין, ההשכלה היא לא מספקת לשוק העבודה. זאת אומרת, יש תארים שהם תארים אקוויבילנטיים, זה לא תארים שהם מוכרים על ידי המועצה להשכלה גבוהה ברמה של קבלה לעבודה, זה לא מספק. אז את אומרת, הבעיה היא לא במעסיקים, אלא בהכשרה של הבנות, אז אולי זאת הבעיה. גם וגם. יש גם מקומות שנשים ובנות,
ויותר נכון בנות חרדיות כן לומדות תארים ראשונים, אבל בגלל התנאים שהן צריכות, שזה אומר, את יודעת, לעבוד יותר בסביבה נשית, אז יש גורמים שבאמת מנצלים את זה. אנחנו יודעים על חברות כמו מטריקס, כמו רפאל, שיש להם חוזים מיוחדים לנשים חרדיות, שהמשכורות שלהם יכולות להיות גם נמוכות ב-50% ממה שמקובל בשוק בחוץ, אם אנחנו מדברים על ההייטק. וואו. לדוגמה, אם אנחנו מדברים, נגיד, על, אם אנחנו מדברות על הוראה, אוקיי? אז רוב הנשים החרדיות מועסקות בהוראה, הן מועסקות בעמותות, בעמותות של מעיין החינוך ושל החינוך העצמאי. הן בהשוואה למורות שעובדות בבתי הספר הממלכתיים של משרד החינוך, הן מקבלות משכורות הרבה יותר נמוכות. ולפעמים משלמים להם שחור ולא מפרישים להם פנסיות ויכולים לפטר אותם כל שנה. מפטרים אותם בקיץ כדי לא לצבור מחלה, כדי לא לצבור ותק, ואז מחזירים אותם שנה לאחר מכן. זה קורה גם הרבה מאוד אצל גננות, ברשתות הגנים. יש מה שבעצם קורה, אם אנחנו משטחות את זה בצורה הכי פשוטה, הנשים החרדיות, שלרוב הן המפרנסות העיקריות של הבית, מופלות לרעה בשכר כמעט בכל תחום, גם בהוראה וגם בהייטק. הן מחזיקות לבד את הבתים שלהם, ובסופו של דבר גדל פה, ממשיך לגדול פה דור עני. יותר. איפה היה מצב האישה החרדית לפני 5 שנים, ואיפה הוא היום? אני וואו. לצערי, אני לא יודעת להגיד לך אם מצב האישה החרדית השתפר. אני כן יכולה להגיד לך שיש תנועת נשים. אנחנו בתוך נבחרות הקמנו קהילת נשים שנקראת אחותינו את, שזה קהילה שכבר של מאות נשים שהולכת וגדלה. זאת אומרת, השטח מבעבע כבר. הרבה נשים נמאס להן. בסדר, הבנו, עשו עלינו קטע. בסדר? ונמאס לנו, אני מאמינה שזה עניין של זמן, שוב, זה תהליכים חברתיים, זה לא יום, זה לא יום, אבל יש לנו סבלנות, ויש לנו את המניעים הנכונים כדי לבוא ולדפוק על השולחן ולהגיד לא עוד. וכמה צריך להתמרד כנגד רבנים או כנגד מנהיגי קהילות כדי בעצם לקדם את הנשים למקום שראוי להן? אני לא חושבת שצריך להתמרד. לא. אני כן חושבת שהמחירים שמשלמים, המחירים שנשים חרדיות משלמות בשביל פעילות חברתית ובשביל לקדם את מה שחשוב לנשים חרדיות, מחירים כבדים מנשוא. אני יכולה להגיד לך מהמקום האישי שלי, אני רצתי בבחירות המוניציפליות בפתח תקווה, פעלתי גם בנושא של הממלכתי חרדי, המחירים הם כבדים. אבל כן, אבל אנחנו מוכנות לשלם את המחיר בשביל הבנות שלנו, בשביל הנכדות שלנו, בשביל הנינות שלנו. מה זה מחירים כבדים? מה זה מחירים? זה מחירים חברתיים בעיקר. את כבר לא חרדית. מבינה? את כבר לא חרדית. אז בסדר, אז למזלי, אני לא היחידה. אני לא היחידה. ישבו איתי היום בוועדה עורכת הדין שירה שטרן, אפרת שוקרון, פלינה פויפר, מיכל צ'רנוביצקי, וזה רק, יש עוד המון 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 נשים שכבר הפסיקו לקבל את זה שגברים חרדים יודעים טוב יותר בשבילן, יודעים טוב יותר מה טוב בשבילן. כמה קשב יש אצל נבחרי הציבור כאן בכנסת? נבחרי הציבור שלנו, נורא עצוב לומר את זה, אבל אפס. אתם לא, ממש קשה לי להגיד. גם בש"ס? לא, האמת היא שש"ס, ש"ס יותר קשובים. אם אנחנו מדברים הלאה על, לדוגמה, לראות אישה חרדית בכנסת, אני מאמינה שזה יקרה קודם בש"ס, לפני שזה יקרה ביהדות התורה. קודם, אני לא יודעת מתי זה יכול. אבל אני לא מדברת לאו דווקא על נציגה פוליטית כאן במשכן. גם בקשב בסיוע לכם. תראי, הדלת של חברי, הדלתות של חברי הכנסת משס פתוחות בפנינו הרבה יותר מהדלתות של חברי הכנסת מיהדות התורה. אבל שוב, אבל יש דברים שהם לא יכולים לעזור לנו בהם. כמו שלדוגמה, ישבנו היום בוועדה, אז מדברים על כל העניין הזה של הפרדה, ולוקחים את זה למקום אחר לגמרי, מאשר שלהבין שיש פה נשים שמקבלות הרבה פחות שכר, והן מוכשרות לא פחות, והרבה פעמים אפילו יותר. כן. דיברת קודם על הממחים, על הממלכתי חרדי, שזה זרם שעדיין לא קיים במשרד החינוך, ואת עומלת כדי לתקן את החקיקה, כדי שיהיה זרם כזה, נכון? כמו שיש ממלכתי, ממלכתי דתי, שיהיה ממלכתי חרדי. למה בעצם, איפה הקשיים?
ואיפה הצורך? האמת שזה די פשוט. הצורך הוא באמת גם בלימודי ליבה וגם במערכת שהיא מקצועית. היום הרבה מאוד מהבתי ספר החרדים שמשויכים לעמותות מעסיקים לדוגמה מורים בלי תואר, בלי השכלה מותאמת. אם אנחנו מדברים על יועצים, כל מה שצריך ברמה המקצועית, אין ברמה המספקת, גם ברמת הפיקוח, בניגוד לזרם הממלכתי. הכשלים של הדבר הזה זה באמת ברשויות המקומיות. כרגע, אם קבוצת הורים רוצה לפתוח בית ספר, זה תלוי אם הרשות המקומית, אם זה מתאים לה או לא מתאים לה. ובמקומות החרדים זה לא יקרה. יש את הפוליטיקה החרדית שלא מעוניינת שזה יקרה, ולא בכדי, כי העמותות שהן משויכות לפוליטיקה החרדית, הן אלה שמנהלות את רוב, אם לא כל, הבתי הספר החרדיים. רחלי מורגנשטרן, איך זה נקרא? נבחרות. נבחרות. תודה רבה לך. תודה לכם. תודה, תודה. טוב, שרה, קודם כל, אני לא יודעת אם יש לנו את הקטע של מה שהיה היום במליאה, סליחה, בוועדה, עם אסנת מרק וכו', אם יש לנו את הקטע, חברים, אז שווה להראות. מלחמה, ככה עוד פעם, בין... זה דברים שאנחנו רואים כל פעם מתחת לפני השטח, הנה זה כבר יהיה לנו את הקטע, אבל זה כל הזמן עולה. אסנת מרק מהליכוד, יושב ראש הוועדה, ועדת הפנים והגנת הסביבה, מיקי חיימוביץ', וכל הזמן אנחנו רואים, באמת... סילקה אותה מהוועדה. הייתי אומרת גם שלא נהוג, לא נהוג להתנהל, לא נהוג להתנהל, לא נהוג להתנהל ככה בוועדה. הקריאה הראשונה, השנייה, השלישית, צימי פה וצעקות וכולי. בוא נראה את הקטע. אז הנה, זה מוכן ואני גם רואה אותה, אולי נצליח להביא אותה, הנה. לא, יש הצבעה, ולפעמים אתה במיעוט. את לא אומרת לי שקט, את מבקשת ממני שאני לא אדבר, את לא אומרת לי שקט, אני לא חברה שלך, אל תגידי לי שקט. תצאי בבקשה מהחדר. אני לא יוצאת מהחדר. תצאי עכשיו מהחדר. קראת לי שלוש פעמים על פי התקנות. קוראת אותך לסדר פעם שנייה. קוראת אותך לסדר פעם שלישית. שתקראי לי, את לא תגידי לי לצאת שתקראי לי. צאי מהחדר עכשיו. קדימה. ברור, כדי שתעשי פה מחטפים. צאי מהחדר עכשיו. ותעשי פה מחטפים, ותעשי פה מה שאת רוצה. אני אנהל את הוועדה הזאת, קדימה, צאי מפה. שככה הוא נוהג גם בוועדה. בסדר, שמענו אותך. תצעקי עוד קצת, שמעתי שאת מדברת בקול. תצאי בבקשה. ביי ביי. איתן גינזבורג, בבקשה. ואף אחד עכשיו לא מפריע לו. ביי ביי, תגידי מילה, ביי. ביי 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 ביי. שתי שניות. יש לנו מבזק. טוב, אנחנו בשידור. רצינו להביא תגובה מאסנת מרק. הנה, שנייה. הנה, נותנים לנו. שלום, שלום. שלום, שלום. ראינו עכשיו איך שלי יחימוביץ', לא שלי יחימוביץ', מיקי חיימוביץ'. מיקי חיימוביץ'. מיקי חיימוביץ', מגרשת אותך מהוועדה, מה היה שם? קודם כל, היא לא יכולה לגרש אותי מהוועדה. היא יכולה להתנהג בצורה... ברוטלית, מגעילה, וזה מה שהיא עשתה היום בוועדה. אבל זה לא פעם ראשונה שמיקי חיימוביץ' עושה את זה. היא כנראה קשה לה עם נשים, והיא גזענית, היא גזענית. היא חושבת שזו שגדלה באופקים, אין לה שום זכויות פה בכנסת, אבל אנחנו מוכיחים לה שזה הפוך. טוב, גנבנו אותך לערוץ אחר, אז אנחנו... תודה, מעריכים את זה מאוד. חברת הכנסת אסנת מרק מהליכוד. טוב, אפשר לדבר גם על הוועדה למינוי שופטים. אני לא יודעת, עכשיו היא חייבת להתראיין. דיברנו על זה כאן ביום רביעי. כן, אבל בינתיים... מעניין לשמוע עדכונים, כי יש ביקורת... בדיוק, בינתיים מתמנים... על השרה רגב ועל אסנת מרק. צריך לומר, שוב, גנץ דיבר היום בישיבת הסיעה על כך שהם יקדמו את החוקים. צריך לומר, כל המאבקים של ניסנקורן וגנץ בתוך כחול לבן מתרכזים בעניין הזה, שניסנקורן מושך לחוקק את החוקים שיפגעו בראש הממשלה נתניהו ובליכוד, וגנץ מנסה להוריד את הלהבות. אנחנו רואים שעכשיו גנץ מרים הילוך והולך ביחד עם ניסנקורן. גם התאריך השתנה, כלומר, פתאום מדברים על ה-15 בינואר, גנץ אומר, אולי נעביר תקציב ב-15 לינואר, בחוק ההסדרים לאחר מכן וכו' וכו'. אני אגיד לך משהו על שניהם. אני לא יודעת לאן זה הולך, וזה נראה שזה הולך למקום של בחירות. יגידו טוב, לא טוב, כן. כל אחד. אז גנץ אמנם הוא היה, כי את יודעת, אלה שיוצאים נגד נתניהו אומרים, מה, אנחנו לא רוצים אותו, הוא כזה, הוא רימה, והוא עשה ככה, והוא עשה ככה, אנחנו רוצים איזה... איזה מנהיג תחול עיניים שניסה את עינינו אליו, ואז הם קיבלו מנהיג תחול עיניים, ואז מתברר שהוא לא יודע את המשחק הפוליטי. כן. והם היו מאוד רוצים שיהיה איזה מישהו שקצת מבין. יביאו משך אחר. ועכשיו, כן, כנראה. אבל גם לניסנקורן וגם לגנץ,
אין שום טעם עכשיו ללכת לבחירות. מבחינתם זה משחק שבאמת הם לא מקבלים ממנו כלום. ברור שאחרי הבחירות, קודם כל ייכנס שחקן חדש, כמו שאת אומרת, יביאו מישהו אחר. ובעצם הולכים להתכוות למה שמפלגה, שכל מה שמאחד אותה זה רק לא ביבי, מגיע לה בעצם. רובם יראו את הכנסת מהבית, את המליאה מהבית, דרך ערוץ 20 אגב, בואו נראה מליאה. כן, אבל... לדבר, אז אני אאפשר לך לדבר במקומי, ואז יהיה צמוד יותר לאירועים. כן. כן. כן, למרות שחלק מהדברים נמצאים. כן, כן, הכל בסדר. תזכור, זה נורא, נורא לא קטנה. מה? תמיד היית ראש אגף. מה, פקיד? ראש אגף זה פקיד. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, קצת מוקדם יותר היום, פורסם שראש הממשלה החליפי בני גנץ קרא לאיתן גינצבורג, יושב ראש ועדת הכנסת, ואמר לו שלאור המתחים בתוך הקואליציה ולאור העובדה שהוא לא מרוצה מההתנהלות של נתניהו, הוא מבקש ממנו להכין את כל החוקים הנוגעים לשוויון וערכים. אני רוצה להגיד פה, מפני שהבימה הזו חשובה לשנינו. שוויון וערכים זה לא משהו שאתה שם בכיס למקרה שיש לך בעיות פוליטיות. או שאכפת לך מזה, או שלא אכפת לך מזה. או שמעניין אותך דמי אבטלה לעצמאים, ואז אתה תצביע בשביל זה, לא משנה מה יקרה, או שלא מעניין אותך, או שאתה רוצה נישואים אזרחיים במדינת ישראל, או שאתה לא רוצה. או שאתה חושב שחשוב לעשות ועדת חקירה לגבי פרשת הצוללות, או שאתה לא חושב. מה שבטוח לא יכול להיות, זה שאתה הופך את כל הדברים האלה לכלים פוליטיים, ועוד של פוליטיקה סוג ג'. או שבוער בך משהו, או שאל תהיה חלק מהבניין הזה. או שהדבר באמת חורך את נשמתך שוויון, ערכים, עקרונות שאינם לשעתם. או שתחפש מקצוע אחר, שזה בסדר, יש הרבה מאוד מקצועות אחרים, רובם זוכים להערכה ציבורית גדולה יותר מאשר הדבר אותו אנחנו עושים. זה לא משחק. זה דבר אמיתי. הדבר הזה שאנחנו עושים פה, עם כל הקרקס שמתנהל סביבו, עוסק בסוף בערכים. ואז ערכים, או שיש לך או שאין לך משהו בטוח, ערכים זה לא משהו שאתה שולף, רק שלא נוח לך או כן נוח לך פוליטית. והיות, ועכשיו אנחנו, אני מבין, בשבוע הערכים, אז הנה אני מאתגר. ביום רביעי הקרוב אני שם על שולחנה של הכנסת הזו חוק שכתבתי יחד עם בני גנץ וגבי אשכנזי. החוק אומר שאדם לא יכול לכהן כראש ממשלה בישראל אם יש לו כתבי אישום. אם יש להם באמת ערכים ואכפת להם, פשוט שיצביעו על חוק שאני והם כתבנו יחד, ושמנו יחד על שולחנה של הכנסת הזו, לא בגלל השיקול הפוליטי, לא בגלל המצב הקואליציוני, אלא בגלל הדבר הפשוט שהפך ללא יאמן, כי הם חושבים שזה הדבר הנכון לחברה הישראלית, לעם ישראל, לתקופה הזו, ובכלל לאנשים שיש להם ערכים. תודה רבה. תודה רבה. מטעם סיעת הרשימה המשותפת, חבר הכנסת יוסף ג'בארין. הוא גם היה כאן לדעתי לפני רגע, נכון? אז הנה אתה, בבקשה. יאיר לפיד. זה היה יאיר לפיד. כן, אני לא צריך לשמוע. יש פה מלחמות. כן. אנחנו נוח כדי. טוב, אנחנו עוברים להפסקת פרסומות קצרה, ואחר מכן חוזרים עם טל גלבוע. ואתה יודע, תדבר איתה על חוק הכלבת וכו' וכו'. יש המון מהלכים מאוד מעניינים שקורים פה, האמת, בתוך הליכוד, בתוך הימין, למרות שתמיד דאגה לבעלי חיים. נחשב נחלתם של הליברלים. היה נחשב תמיד נחלתם של השמאל. ויש כל מיני מאבקים גם בתחום הזה בתוך הכנסת, אבל מינוי של ראש הממשלה, אנחנו כבר מכירים, היא מתראיינת פה לא פעם, אבל יש לה דברים מעניינים, ואנחנו מיד אחרי הפרסומות נדבר איתה. אני עדיין, זאת אומרת, הראש שלי עדיין בדינה זילבר, ובזה שצחי הנגבי לא רצה להתייחס. הוא לא רצה להתייחס? אני עדיין שם.
כן. לא, אני עדיין שם. האמת היא שבסוף בסוף הוא כן, כאילו, האמירה שהייתי לוקחת ממנו זה שצריך לתקן. צריך לתקן. אני עם פוליטיקאים כאלה בליכוד, אני מתחילה לחשוש מהאמירות האלה. כלומר, אם אין פה משהו נוקב, אני מתחילה לחשוש. צחי נגבי אמר המון דברים ששום דבר מהם זה לא היה נוקב, לא על הריבונות, לא על ההתגבות. אבל הוא התייחס לפקידים. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. כן, חזרנו, חברים. שרה, טל גלבוע כאן. באמת, לא שמתי לב. איך הגעת לפה בתוך הפרסומות? ונוכחות כן, כזו, כן, קטנה כן. ושקטה. ואין, ממש נכבט אל הכלים. זו אני. יועצת ראש הממשלה לזכויות בעלי חיים, צריך לומר, מה נשמע? מצוין. כלב נשך אדם זה לא חדשות, אבל בהקשר שלנו אנחנו רוצים לדבר על בעצם הניסיון לחוקק חוק, הוא כבר לא, למה ניסיון? סוף סוף, ברוך השם, אפשר להגיד מה שנקרא, הגענו ליום הזה. ברקאיה הלכה מאיתנו. לצערנו. אבל החוק עבר חמש שנים. חמש שנים, עבודה מאוד מאוד קשה של חברת הכנסת שרן השכל. חוק קאיה. קאיה, שהייתה הכלבה של ראש הממשלה ומשפחתו, בעצם נשכה את חברת הכנסת שרן השכל, וגם את בעלה של ציפי חוטובלי. והייתה כלבה מקסימה. קשוחה. לעתים צריך להיות קשוחים בגזרת נתניהו. ובעצם משנת 1934 עד שבוע שעבר כל כלב שנשך או אמרו שהוא נשך, אפילו לא הייתה צריכה להיות חובת הוכחת נשיכה, כלב נכנס להסגר הרשותי. עכשיו אני לא יודעת מתי אתן הייתם בהסגר רשותי לאחרונה, אני עושה את זה כבר שנים רבות. הסגר רשותי זה מקום מאוד מאוד קשה. זה היה נשמע כאילו מתי אנחנו סגרו אותנו באיזה הסגר רשותי. לא, טל עושה את זה. וזה לקחת כלב מהבית, מהבעלים שלו בזמנו, גם כשקאיה הייתה בהסגר, הייתה בהסגר ירושלים. הווטרינר הרשותי של ירושלים תמיד אומר, אני רוצה שיקראו לחוק הזה חוק קאיה בריל, על שם דוקטור אסף בריל. אני הכנסתי אותה להסגר. והייתה תקופה מאוד מאוד קשה. בזמנו רעיית ראש הממשלה התבטאה על זה, שקאיה ממש במצב רוח קשה, וזה לא רק קאיה, זה כל כלב. כן, זהו, בואו נרד רגע מי... לוקחים... מה הסיפור? הסיפור הוא שכלב ביתי, שרגיל להיות בבית, קרה ונשך, נכנס בעצם להסגר רשותי, והדבר הזה הוא טראומטי עבור הכלב, אני מניחה. טראומטי עבור הכלב, טראומטי עבור הבעלים, מלא נביחות, מקום זר וכלוב. אוקיי, ומה הפתרון עכשיו? כי כרגע אם כלב אכן נשך מישהו, ואנחנו לא יודעים אם הוא היה מחוסן או לא היה מחוסן וכו'. אז אנחנו קודם כל חייבים, קודם כל לומר, שמדובר, החוק הזה יחול רק על כלבים מחוסנים. כלב מחוסן היה בהסגר, זה בדיוק העניין. שאנחנו בוחנים כמה מקרים היו של כלבים מחוסנים שחלו בכלבת, זה אפסי. בכל ההסגר הזה לכתחילה, ההיגיון שלו היה מה? שכלב... תצפית כלבת. תצפית, לראות. לבדוק האם הכלב מפתח סימנים של כלבת. אנחנו יודעים שכלבת זו מחלה מאוד מאוד קשה, מחלה שממיתה בני אדם. המקרה האחרון שהיה בישראל של המתה של כלב, זה היה כלב לא מחוסן, כלב משוטט, בשנת 2003. מעטה כלבים מחוסנים שינשכו, או שיגידו שהם נשכו, ודרך אגב יש לי תחושה שפתאום כמות הנשיכות, הדיווחים ירדו, כי עכשיו זה כבר לא מאיים. והסגר ביתי זה יהיה מיום הנשיכה, החוק היה עד עכשיו מיום ההסגרה. זאת אומרת, גם אם לקח לך חמישה ימים עד שהסגרת את הכלב שלך, רק מאותו יום התחילו לספור 10 ימים. חסר היגיון לחלוטין. אז בשורה לכל בעלי הכלבים, ובכלל לכל מי שאוהב בעלי חיים. ולכלבים עצמם. ואולי צריך להגיד, גם לבעלי הכלבים, אנחנו בעלי הכלבים, אם יש כלב שהוא מסוכן והוא עלול לנשוך, תדאגו לזה. אני רוצה להגיד לך יותר מזה, לי יש 5 כלבים, והכלבים שלי אינם מסוכנים. יחד עם זאת, בן אדם כשרץ לתוך כלב, וגם הבנות שלי, שתמיד גדלו בסביבה של כלבים, היה להם אינסטינקט כזה, כל כלב שהן רואות, ללטף. כלבים לפעמים נבלים, אי אפשר לדעת למה כלב נושך. לעצור, לאט, את היד תמיד מלמטה, לא מלמעלה, ולבקש רשות. כן, לבקש רשות. זה לא חייב להיות כלב מסוכן. טוב, טל, תשמעי, היה את בשבוע שעבר אירוע בכנסת. צריך להגיד, חבר הכנסת שרן השכל, אמרנו, חוק שלה. חוק שלה וגם של חברת הכנסת מיקי חיימוביץ'. אוקיי. היה את בשבוע שעבר תקרית בכנסת. תקרית? דיברו עלייך במליאה. את לא במליאה, אבל חברי הכנסת מדברים עלייך. בוא נראה, אלי אבידר דיבר עלייך. בוא נראה. חברי הכנסת,
חברת הכנסת מיקי חיימוביץ מוזמנת לברך על החוק. יש עוד המון דברים שצריך לתקן ונעשה את זה צעד אחר צעד. נתקן צעד אחר צעד את העוולות שנעשים לבעלי החיים. ומה אתה עשית את זה? מה עשית? יואל בנדל, אני תומך בכל חוק שלכם, אתם לא מבינים אותם. בבקשה, תודה רבה. חברת הכנסת, חבר הכנסת, תודה רבה לך, יושבת הראש. ותודה רבה לך, אלי אבידר, שאתה תמיד מזכיר לנו מה חשוב, ואנחנו מבטיחות שאנחנו עובדות על כל מה שאנחנו יכולות לעשות. אז תן לנו את הקרדיט. לא מספיק, אפילו לא קרובים, לא מספיק. גברתי יושבת הראש, חברי הכנסת, באמת שזה כן? נעלב. חבר הכנסת אלי אבידר? יש אמרה כזו שאבא שלי זכרונו לברכה לימד אותי שכשאתה נעלב זה חשוב מי מעליב אותך ואז אתה בוחר אם להעלב או לא. במקרה הזה צר לי לומר, לא רק שאני לא נעלבת, אני יכולה רק לשבת ולגחך. אני בחזית המאבק לשחרור בעלי חיים יותר מעשור. עשור מחיי, זו השליחות שלי. וכשאני שומעת את כל הדברים האלה, אני תמיד אומרת, במקום כל הפקפקה הזה וכל הצרכות, תעבדו, תראו מה אתם עושים עבור בעלי חיים. כשאני שומעת, וזה לא רק... אגב, למה לא לשלב כוחות? אז מה אם הוא באופוזיציה? שאלה מצוינת, אבל אנחנו נשמח שלא רק אפשר לעשות עוד דברים חוץ מיוגה בבלפור, אפשר גם אשכרה לעבוד עבור בעלי חיים. וחבר הכנסת אלי אבידר, לא ראיתי אותו בשום ועדה שקשורה לזכויות בעלי חיים. אני הייתי בכמה ועדות כאן, לא ראיתי אותו עם שום הצעת חוק שקשורה לבעלי חיים, ואני חייבת להגיד משהו. הצעות חוק זה דבר מקסים ונפלא, והנה עכשיו, אחרי כל כך הרבה שנים, הצלחנו להעביר באמת את תיקון פקודת חוק הכלבת, וגם עם הרמון לחץ. אבל העבודה היא עבודה יומיומית. כשראש הממשלה נתניהו, לצורך העניין, נתן עכשיו 5 מיליון שקל תוספת לתקציב העיקורים למשרד החקלאות, זה עבודה של חבר הכנסת אלי אבידר או מישהו אחר? לא, זה כי ראש הממשלה נתניהו הקשיב למה שיש לי לומר, ושוב, זה דבר אחד. השרה להגנת הסביבה מוציאה עכשיו את מלכודות הדבק מהחוק, שזה גם היסטוריה. השרה להגנת הסביבה הכניסה עכשיו 2 מינים אסורים בצייד, שזו היסטוריה, שנשענים על זה בצרפת ובמקומות אחרים. הפסיקה הצלב הנודד והתור המצוי. שמעתם? תפסיקו עם זה. טל, איך יכול להיות? רגע, אני חייבת, אני רק רוצה שנייה להגיד, העבודה היא יומיומית, עם ראשי מועצות, עם ראשי עירייה, עם וטרינרים רשותיים. הייתי בקריית גת לפני שבועיים, ראש העיר החליט שהוא מכפיל את תקציב העיקורים ונותן תקציב לטיפול בחתולים, חתולי רחוב. הייתי לדוגמה, באמת, אפשר לקחת את זה לכל כך הרבה... טוב, תסביר לי איך יכול להיות שכל זה קורה עכשיו. מה? למה הליכוד עד היום לא דאג לעניין הזה? אני לא יודעת למה... גם השר להגנת הסביבה היה מהליכוד. אני חייבת להגיד כמה דברים. גם היום, לצורך העניין שיש עכשיו בגץ בנוגע לתקציב כלבים משוטטים. כן. עמותת תנו לחיות לחיות, בעצם הגישה עכשיו עתירה נגד משרד החקלאות, בנוגע לתקציב 4.5 מיליון שקלים. ה-4.5 מיליון שקלים האלה לא של החתולים, זה חוק של הליכוד, שחברת הכנסת נאוה קורן עוד העבירה. נורית קורן, סליחה. ומה שאני אומרת, יש הרבה דברים שנעשו. האם נעשה כמו שצריך? לא. הנושא הזה... אפשר לשאול אותך ממש לסיום. אני רק רוצה להגיד... מה הדרייב שלך? למה? מה הקטע שלך עם בעלי חיים? אני מתעדת משקים 10 שנים. אני את הסבל שלהם רואה. למה? כי יום אחד נקלעתי לסיטואציה שראיתי איך לוקחים לפרה את העגל שלה. ואני בתור אימא לשלוש בנות יודעת, ואני אומרת את זה ואני מצטערת אם זה לא פוליטיקלי קורקט, שאם מישהו היה נוגע בבנות שלי, אוי ואבוי לו, זה בפוליטיקלי קורקט, כן? ופתאום אני נחרדתי לגלות מה אני משלמת שיעשו לבעלי חיים. לקחת מאימא את הצאצא שלה. ומאותו הרגע, ודרך אגב, אני חשבתי שאם אני אבוא ואני אספר לאנשים, תראו מה עושים לבעלי חיים, גודמים להם איברים ללא הלחוש, מסרסים אותם, חותכים להם קביעה על כל פרה, דברים מהם, היום, בואי נראה אם מישהו עושה קביעה לכלב, אם לא דניס ומישל וחצי מי חברי הכנסת מעלים פוסטים על מישהו שעשה קביעה לכלב. אנחנו עושים את זה לחיות המשק. חיות המשק מהוות 99% מבעלי החיים במדינת ישראל. ובשורה התחתונה, שאני חשבתי שאני אבוא ואני אספר לכולם את הסיפור הנורא הזה, כולם יהיו טבעונים. ואז גיליתי שזה לא כזה פשוט. וצריך עבודה קצת יותר... קשה לשנות את טבע האדם. בואי, את באה אחרי... זה לא... אני... לסיום... לא, זה טבע האדם. לא, אבל שרה, אני רוצה להגיד לך משהו. את הולכת נגד אלפי שנים, כן? סליחה טל שאת פה ואני אומרת, כל הזמן כועסים על טל שמדברת על טבעונות וכו' וכו'. אני ראיינתי את טל פה כמה פעמים,
מעולם לא שאלתי אותו על טבעונות, ומעולם היא לא התבטאה בנושא. אז אם שואלים אותה, היא מתבטאת. זה מה שהיה חשוב לומר. נכון, וחוץ מזה... כן. אני גם... יש חזון... לא, מבחינתי זה מאוד חשוב. נכון. יש כאלה שחושבים שכך יראה אחרית הימים. אז אני רק אומרת... את אומרת אלפי שנים, אבל זה לא נכון. מה שקרה במאה השנים האחרונות, מבחינת תעשיית המזון מן החי, וההתנהגות של בני אדם כלפי בעלי חיים, זה דברים זוועתיים שצריכים להשתנות. זה עבר תעשייתיות שבעצם הגדילה את הייצור. חד משמעית, זו המהפכה החקלאית, והיא צריכה להשתנות. ומה שאני כן מבקשת... לסיום. מכולם, זה פשוט להישיר מבט, להסתכל על סרטונים מהתעשייה, ואתם תבינו שאתם לא מעוניינים להיות חלק מהדבר הזה. זהו. תודה רבה לך, טל גיבוי. אני רק רוצה להגיד שאני עושה מלא דברים, יש לי פה רשימה שלמה של כל הדברים שאני עושה. כן, הביאה לנו רשימה. היא לא הספיקה, היא פשוט כל... כי היא כל כך נחבטת אל הכלים, היא יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. יש עוד כמה תהליכים שנעשים פה, אנחנו עוד נעקוב. טל גלבוע, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. תודה, יאללה. איך היה? סיימנו, אחלה, אנחנו הולכים להיות כאן כל יום. כיף גדול. כן, זמן כנסת. מחר גם, בארבע. מתראות.